ותמת שרה בקריית ארבע. מה שמוזכר לנו באופן מיוחד, המקום שמתה, יכול להיות שזה בא לומר לנו על פניית מערת המכפלה, מדוע זה יביא לפניית מערת המכפלה, שזה חזר אומרים, אחד משלושה מקומות שהגויים לא יכולים לומר גזולה בידינו. הרי רש"י בתחילת התורה מביא שהגויים אמרו לנו ליסטים באתם, שגזלתם שבעת הערומים. אנחנו שלושה מקומות יש לנו שלם, הערבים נלחמים באופן מיוחד, והם דווקא שלנו, יש לנו ראיות על זה שלם שלנו. קבר יוסף, שם יעקב קנה את חלקת השדה, מערת המכפלה, והר המוריה שדוד קנה את זה מהרב נייבוסי. אז אולי פה התורה רוצה לומר לנו שהיא מתה כאן, ולכן קנו את המקום פה, צריך לקבור אותה פה, במקום של חברון, או שכאן בא להגיד לנו חשיבות של העיר חברון. קריית ארבע, זה מה שדביש כאן, קריית ארבע. אמנם את הארבע הענקים שיש כאן, אני לא הבנתי מה זה חשוב לנו לדעת אותה. רש"י אומר, על שם ארבע הענקים שהיו שם, חימן ששייט למען ואביהם. דבר אחר, על שם דן לזוגות שנגברו שם, איש ואשתו, אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק, רבקה, יעקב אליה. אלה אבות העולם. אדם הראשון, חסר פה נוח. לתקופה השנייה, מספיק לנו כנראה אדם הראשון ואבות האומה, הישראל, היהודית. אברהם יצחק ויעקב ונשותיהם. זהו, אבות ההיסטוריה, חברון. לכן קוראים לזה קריית ארבע, נאמר לנו שהקדוש ברוך הוא סובב פה, שגם שרה תקבר פה, ממילא גם לאה ורבקה נקברו פה. אז זה מה שמדגיש לנו כאן קריית ארבע, אבל את ארבעת הענקים אני לא זכיתי להביא, מה אכפת לנו מהם. מה זה מעניין אותנו הדבר הזה? הפירוש השני הרבה יותר ברור לי. אז זאת אומרת ככה, חברון, הזוהר מסביר, לשון חיבור, דרך מערת המכפלה עברו את הנשמות לגן עדן. אז זה מקום מאוד חשוב, העניין הזה. עוד דבר, למה קורא לה כי את ארבע שדרו בה ארבע צדיקים, אומר המדרש, ענה לשקול ממול באברהם, ונימול בה ארבע צדיקים, אברהם ענה לשקול ממול, דבר אחר שנגברו בו צדיקים אבות העולם. רש"י מביא, בעיקר את אבות העולם זה יותר ברור לי, אבל את הענקים, למה רש"י מביא את העניין של הענקים, לא זכיתי להבין. יש כאן עוד טעמים של ארבע. דבר אחר שיצא משם אברהם אבינו שנאמר בו מי יהיה מלבד הצדק שכאורה נברא ביום הרביעי, כי את ארבע של אברהם. יש כאן עוד דברים, אבל אני מרגיש שהדבר הכי קל לי להבין זה ארבעת אבות העולם, שפה זה המקום שמחברון, שם באמת דוד המלך הומלך כמלך, וזה גם כדאי מזכיר לנו את העניין של משיח, חברון. דוד המלך בתחילה מלך בחברון שבע שנים, ורק אחר כך מלך בירושלים על כל ישראל, קודם בחברון על שבט יהודה, אז אולי זה בא לומר לנו משם היה, זה יסוד העולם, שלושת האבות והאדם הראשון, ודוד הומלך שמה, אולי זה מזכיר לנו, לכן גם אבשלום רצה לו, כשמרד באביו הלך שמה שימליך אותו בחברון. הוא הבין שבחברון יש לזה משמעות. אנחנו גם מזכירים עד שבחברון, וכמובן תמיד, עיר השחר, והיום צריכים להזכיר עד שבחברון, להזכיר את העניין הזה, את זכות האבות.
חברון בארץ כנען. אני לא יודע אי חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד עשרה לפותה. המילה חברון באמת אולי כתוב בפרשת וירא, כתוב אלוני ממראה שזה חברון, אבל לא כתוב שם שזה חברון. וירא עליו השם ואלוני ממראה, אלוני ממראה זה יהיה חברון. מקום שבחברון, על האזור של ממראה, אלוני ממראה. המילה חברון כתובה פה, לראשונה כנראה, עד כמה שאני זוכר, היא כתובה רק פה, חברון. ולכן התורה גם נותנת לנו פירוט, שנדע. ויבוא אברהם. אברהם, איפה הגיע? מי באר... אז... אולי בשביל זה כתוב לנו בארץ כנען, שנדע את הפרט הזה. ויבוא אברהם, איפה בא מבאר שבע, או בא מהר מוריה, או שכמו שהם פרשים, בא מהאוהל שלו אליה, ויבוא אברהם, או שבא באופן מיוחד, לספוד לשרה, לפקותה. בדרך כלל, זה הפוך. קודם בוכים ואחר כך מספידים, קודם בספונטנית, כשקורא לאדם אסון, הוא בוכה ורק אחר כך הוא קצת מתיישב ואז הוא יכול לדבר ולהספיד. הבכי זה הספונטנית. אז יש כאן כף קטנה, לבכותה, למה? אז יש כאלה שאומרים שהבכי כאן היה שלא מספיד, לא ביקו אותה לפי נקודה, לכן הוא חסר לב. אחרים דורשים שבכי על דרך הביצוע, כמו שיזור חזרה, אל תבכו למת יותר מדי. אחרים אומרים שלא בחר הרבה כי הייתה זקנה. כפי שחסרו, 20 שנה חסרו לה מהכי פחות בין האבות, הנכד שלה, יעקב חיים, המאה, 47, פה חסרו לה 20 שנה. יש מי שאומר למה כתוב כאן, לפותה, איפה זה, אני מחפש את המדרש, יש מדרש, ולביתה, שהיה לה, היה גם בת, והיא מתה. אבל יש מי שטען ככה, כרגע אני לא מוצא את זה במדרשים. למה כף קטנה? לספוד לשרה בשביל שרה ולכבודה בא. יש מצווה להספיד. המילה הספד, כדאי שנשים לב למילה הספד, אותיות הפסד. לדבר מה הפסדנו כשמישהו נפטר, מה העולם הפסיד. זה, אני חושב, זה הפסד. הפסד, כתוב, לספוד לשרה. מה שפה לא יכול...
לבכותה יש מדרש מעניין. כף קטנה, למה? ללמד שינה בחייה בפני אמר עזרא לתלמיד חכם. לביטה כאן, הנה, מצאתי את המדרש. בספר מנחה בלולה, פרשת בחיי מביא, מצאתי בדרש זה, לכך כף זירה, זה היה בכמו שאינה, וכאן ראו לביטה, שגם ביטה, ביטה מתה באותו יום, שבת הייתה לאברהם, אבינו, כמו שדרשו עליו, והשם יראה את הרוב הכל, ומוקדם מוכר בתורה, וכן נראה, זה סימן שהכוונה למדרש חזל, ואני יודע מקורו. אז מכאן, המדרש הזה, לקוח, אבל זה אומר שאין איזה מקור ברור. כי חזרנו אומרים שהייתה לו בת, אבל זה היה עוד חיה, עוד כנראה שאתה הייתה חיה בזמן ששלח את אליעזר להביא שידוך ליצחק, כתוב שם, השם בירך את אברהם בכל, שבת הייתה לאברהם, לפי הגמרא שם, שבכל שמע. אפוא להגיד שהיא מתה, אז למה להזכיר אותה שם? לספוד לשרה ולבכותה. לספוד לשרה, לא לאשתו, אלא לשרה. מה הכוונה? אני חושב שכתוב פה משהו במיוחד, להדגיש, שרה, בגלל האישיות שלה, לא בגלל שזה אשתו, אלא בגלל גדלותה העצמית שלה, היא שרה. לכן, לספוד לשרה ולבכותה, לשרה. ולבכות אליה. כתוב שכל מי שבוכה על אדם כשר, הקדוש ברוך הוא אוסף את הדמעות וגונזו בבית נזב. אז צריך גם לספוד וגם לבכות. זה גמרנו. רוקט ובוכה ומספיד. אבל מיד צריך גם לגבור אותה. ויקב אברהם על פני מיתו, ועל פני מיתו, וידבר עוד נכת, נאמור. מה זה מעל פני מיתו? על פני מיתו, מה ההדגשה כאן? אני מנסה להבין מה זה על פני מיתו. בהמשך גם כן, ויקברה מיתים מלפניי. כשהוא אומר להם לדבר, חז"ל משתמשים במילים האלה, אבל לא הבנתי, הם רוצים עוד ככה. הגברה מתים מלפניי. מה זה מלפניי? להיפטר מנה, זה שאלה. מה זה מלפניי? מה הדגשה מלפניי? על פני מיתו, מלפניי.
חזר מסבירים מה זה נקרא מלפניי, הרי היא לא הייתה איתו, כשהוא דיבר עם בני חטא. מלפניי, כיוון שאדם חייב לקבור אותה, זה כאילו מוטלת לפניו, אבל מה הדרישה בזה? וזה יש לדין אמן, לגבי הלכה, אבל מה זה מלפניי? אני לא מצליח להבין מה הפירוש המילה מיל, מה נותנים איתו, מה ההדגשה כאן. מה נותנים איתו? ראש המילה הפנימיתו. ויקם אברהם, יש כאן חידוש, לא שלח שליח. אולי זה הדגשה של הפסוק, שהוא לא שלח שליח ונשאר איתה, אלא הוא לקח את העניינים והבין שהוא חייב לנהל את המסע ומתן. אם הוא שייך שליח, הוא בכלל לא בטוח שיצליח לעשות את זה. אז הפסוק מדגיש שהוא ראה בזה נחיצות כל כך חשובה לקבור אותה דווקא במערת המכפלה, שהוא עזב כעת את המת, אף על פי שזה לא פשוט לעזוב את המת, כבודו של המת להישאר איתו, אבל זה כל כך חשוב היה מערת המכפלה, הפסוק מדגיש ויקם על פני ביתו, ככה אני חושב שאולי זה החידוש כאן, שאלה. וידבר על בני חטא לאמור. הוא הלך לגר ותושב אנכי מכם, תנו לי אחוזת גר ממכם. יש פה חשיבות רבה לסגנון השיחה. גר ותושב אנכי מכם. מה זה גר ותושב? אומר רש"י, גר אני מארץ אחרת, התיישבתי מכם. אמנם הייתי גר, אבל עכשיו אני כבר תושב ומגיע לי קבורה. זה הפשט לפי רש"י, הפשט הפשוט שרש"י אומר, מה זה גר אנוכי עמכם, גר מארץ אחרת, אבל אני עכשיו כבר תושב, ומכיוון שאני כבר הרבה שנים פה כתושב, מגיע לי גם כזכויות של תושב. רש"י אומר שהוא גם רימז להם, מדרש אגדה, אם תרצו, הרי אני גר, אני מוכן להישאר הרגשה של גר כלפיכם וכלפי עצמי, אבל אם לא, אני גם תושב. ותלנה מן הדין שאמר לי הקדוש ברוך הוא זוכר תלנה את הארץ הזאת. כי כאן אנחנו רואים, המשא ומתן זה לא פשוט. כנראה הם פחדו ממנו ולא רוצו לתת את הקבורה. אנחנו רואים כאן את העניין הזה, הדיבות שלהם זה למעשה לא הדיבות אלא התחמקות. הם אומרים, במך כבר אינו לקבור את מתיך, זה לא הפשט הגבוה, הם כל כך צדיקים רוצים לתת לו את הקבר שלהם, אלא הם רוצים לתת לו רק רשות לקבור, אבל לא לרשות לקנות חלקת קבר. לכן הוא גם מוכן לשלם סכום גדול לפרון כדי שייתן לו. הוא מבין שפרעה רוצה כסף, אז הוא הבטיח לו הרבה כסף כדי שיקנה. וזה רמז לנו לדורות, שאנחנו בארץ ישראל היינו צריכים לקנות. אין מדינה בעולם שקנו את השטחים כמו פה בארץ ישראל. רוב השטחים, לא רוב השטחים, חלק באו על ידי אדמות מדינה שנכבשו, אבל אין מדינה בעולם שכל כך הרבה שטחים שאנחנו נמצאים בהם קנויים בכסף. כמו שהקדוש ברוך אמר לירמיהו, ושם יש שדות בכסף יקנו. שדות בכסף יקנו, זה גם פה התחיל הדבר הזה. זה לימד אותנו לדורות, שארץ ישראל נקנתה בדמים, תרתי משמע, דמים, ב... ד...
דמים שנהרגו כאן במסירות נפש של ארץ ישראל, וגם הרבה כסף. גר ותושב אלפים לכם. אומר המדרש, בואו ראה בנתנותו של אברהם אבינו, שהבטיחה הקדוש ברוך הוא לתת לעזור את הארץ עד עולם, ועכשיו לא מצא מקום קורא אליו דמים, ולא יראה אחר מדתם של הקדוש ברוך הוא, ולא קרא תיגר, ולא עוד, אלא שדיבר עם יושבי הארץ בענווה, שנאמר גר ותושב. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה השפלת עצמך על חייך שאני משמחה אדון ונשיא עליהם. הוא מדבר, זה ככה זה, כשאדם משפיל את עצמו, אז מרימים אותו. זה כך טיבו של עולם, מי שמתגאה אז הוא רגילים להשפיל אותו, מי שפונה בלשון ענווה, אז בדרך כלל הנוכחים מרימים אותו. פה כתוב שככה הקדוש ברוך הוא עושה, שזה עניין השגחי, לא פיוחד. אני חשבתי שזה עניין טבעי יותר, אבל הוא אומר לא. אתה השפלת עצמך, חייך שאני משמחה אדם נשיא אליהם, וזה מה שאומרים, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. הוא, זאת אומרת, בדרך כלל זה טבעי, אני מכיר את ההנהגה של בני אדם, כשאדם בא ובא עם מנופח ומתנשא, אז מרידים אותו. אם אדם בא בדרך כלל בצורה של ענווה, אז מרוממים אותו הנוכחים. אבל פה כתוב שזה עניין השגחי יותר. הקדוש ברוך הוא יתערב בזה יותר. וקברה מתים לפניי, אני מוכרח לקבור אותה עכשיו. עכשיו, הענות נחת את אברהם לאמור לו. לאמור לו, מה זה לאמור לו? לאמור. מה זה לאמור לו? מה פירוש המילה לאמור לו? מה התוספת של המילה לו? למה לא כתוב ויענו את בני אחת לאמור? אמור לו, כאילו הם רוצו להתחמק, אז הם רוצו כאן לתת לו סוכריה כזאת, לאמור לו, כאילו לטובתו. זה שמו אליו יענו, יענו. אבל זה היום שש, מחר שעתו, אני לא רואה שמישהו עומד על המילה לא, אבל אני חושב שזה ככה הכוונה. הם רוצים לומר לו, לא, כאילו לטובתו. אני לא רואה שמישהו שואל את השאלה הזאת, אז אני צריך לומר את מה שאני אמרתי כאן. לאמור לו, הדגישו לו, כאילו רוצים לפייס אותו, אבל זה התחמקות. שמענו, אדוני, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, ומפרק וראינו כבר את ביתך, איש מלט כברו, לא יפלא בימיך. הם אומרים לו, הכל אנחנו נותנים לך. לא נותנים לו שזה יהיה שלו, אלא רק רשות תקבור. זה מה שראיתי באיזה ספר, אני שכחתי לפני הרבה שנים, שהוא מסביר פה את כל המשא ומתן של דרך התחמקות. הם לא רוצים לתת לו, הם פוחדים שיקנה חלק. זה, כשאדם קונה כבר קבר באיזה מקום, אז זה כבר, יש לו חלק באדמה, זה כבר לא עוזבים כל כך מהר, כמו שנחמיה אומר למלך, עיר קברות אבותיי, רוצה לתקן את החומות של ירושלים, שהיה משקה למלך, אמר לו שם, עיר קברות אבותיי, כשאדם יש לו כבר קבר באיזה מקום, זה כבר נקרא שהוא שקוע כאן, לכן, אז הוא אומר לו, אתה מחר קורא לכל את מטרח, יש מוכן את כיבור לא יכלה ממירה. במקום מטרח. הוא היה קם אברהם וישלח עולם מארץ הולכת. ראשית כל אברהם אומר, תודה. אומר להם, אני מודה לכם על כך, והיה קם אברהם.
קם והשתחווה להם. מאיפה הוא היה קם? זאת אומרת, זה כבר... הוא ישב ודיבר איתם, אבל קם, אני לא יודע מה זה היה קם. אלא זה יותר פעולה, כמו שהוא היה קם לפני מיתו. הוא היה קם. כאילו גם פה כתוב, היה קם עבר במתן מיתו ודיבר. זאת אומרת, כשאדם עושה פעולה לא שגרתית כל כך, אז קודם זה לא היה קם. היה כמה רבה והשלח להם הארץ ללכת, להודות להם על הרצון שלתת לו את הקבר, הוא ידבר איתם לאמור. אם יש אתם שכן לגבור את מתי לפניי, אם אתם באמת רוצים לגבור את מתי, שמעו לי ופיגעו לי בעפרון בן זכר. תשמעו לי, אני מבקש מכם שתעזרו לי, תשכנעו את עפרון החיתי, אתה רוצה... שכולם יסכימו פה לעניין הזה. לכן הוא מבקש מהם, שמעוני ופיגוני בפון בן צוחר, ייתן את מערת המכפלה שלו, אשר בקצה שדהו, וכסף מלא ייתן עליהם בדרכם לחוץ עד כפר. מה הוא מבקש? לקנות את מערת המכפלה, לא יותר, מערת המכפלה. אשר לא, אשר בקצה שדהו, זה לא מפריע, זה רק בקצה השדה, וניתן כסף מלא את ננעלי בשבילכם לאחוזת קבר. לאחוזת קבר. אני רוצה שזה יהיה אחוזת קבר. מקום שזה יהיה שלי. מערת המכפלה. נראה מה זה מערת המכפלה. רבי יהודה אומר, ג' אבות כרתו ברית עם עמי הארץ, אלה הם אברהם, יצחק ויעקב. אברהם כרת ברית עם עמי הארץ, שנקבע מלאכים אליו היה סבור שמורכי עמי הארץ, רץ לקראתם ורץ לעשות את המשודה הגדולה, ורץ אבי בן בקר, והבן בקר ברח למערת המכפלה. נכנס אחריו, מצא שם אדם וחווה שוכבים על המיטות וישנים, ונרות דולקים עליהם בריח טוב עליהם קרב נרבה. לפי רחמת את מערת המכפלה. לאחוזת קבר. אמר לבני יבוס לקנות מהם את מערת המכפלה ומכר טוב וזהב בשטר עולם לאחוזת קבר. וכי יבוסים היו, הלא חיתים היו, אלא השם מיריבוס נקרא יבוסים, ולא קיבלו אנשים. או, פה כתוב, זהו. ולא קיבלו אנשים, התחיל קורא המשתחווה עליהם שלמה והשתחווה לפני המארץ. אמרו לו, אני יודעים שקדוש ברוך הוא עתיד ייתן לך לזרחה את כל הארצות האלה. קרות עמנו, שבועה שאין בני ישראל יורשים את יריבוס, כי ברצונם של בני יבוס. אחר כך קנה את מערת המכפלה במכר זהב ובכתב עולם לאחוזת עולם של משהו על הפרום. וכסף מלא יקנה לי, מלא, אני אשלם מחיר מלא. ועפרון יושב בתוך בני חת. ועפרון נמצא, היה, יושב, בלי ואף כתוב. אומר רש"י, כשראו שאברהם אבינו רוצה לנהל איתו משא ומתן, הרים אותו ושם אותו לגדולה ביניהם, יושב בתוך פני ירחת. ויען עפרון החיתי את אברהם באוזני בני חת לכל באי שער אליהם. כולם היו שם, מה פתאום היו כולם שם? אמרו חז"ל שכולם סגרו את השערים, באו לגמול חסד לאברהם. זה עזר גם כן שהעסקה הייתה בהסכמת כולם. הסכמת כולם. אז הוא ענה, והיה נפון החיתי. עפרון החיתי את אברהם באוזני בני חת, יכול בישר יראו לאמור. לא אדוני, שמעיני. השדה נתתי לך. שימו לב מה שקורה כאן. אברהם מבקש את המערה בלבד, הוא רוצה כאן מחיר גבוה, כדי שיהיה הגיוני המחיר שהוא מבקש, מחיר מומן מפולפל מאוד. אבל... כדי שזה יהיה קצת הגיוני, אז הוא רוצה גם בשביל למכור את השדה.
לא אדוני, שמעיני, השדה נתתי לך, והמערה שבו לך נתתי על עיני בני עמי, נתתי עליך כמו בטרם. אני נותן לך גם את השדה, לא רק את, את המערה, גם את השדה. וישתח אברהם לפני עם הארץ, עוד הפעם תודה, וידבר אל אפרון באוזנה, אמר זה בור, אך אם אתה לא שמעיני, נתתי כסף לשדה כך מני, לא אתן. נתתי, מה זה נתתי? למה נתתי? למה לא כתוב? אתן לך, נתתי. אומר, מוכן עוד אצלי והלוואי ונתתי. זאת אומרת, כאילו כבר עשר הכסף הזה כבר לא שווה אצלי, כאילו אני כבר נתתי יותר לך. נתתי כסף לשדה, קח מני לגבירה את, את מתי שמה. והיה נפון את אברהם לבור, לא? אדוני שמעיני, ארץ 400 שקל כזה בני ממך, מהי בתמיכה כבור? פה הוא כבר אומר, מחיר גבוה מפולפן מאוד. מה זה חשוב? ככה זה דרכם של, של אנשים שרוצים כסף, הרבה כסף. אבל זה כלום, מה זה? וישמע אברהם אל עפרון, אברהם הבין טוב טוב את עפרון, וישמע אברהם אל עפרון, עפרון עוד עם ו, וישקול אברהם אל עפרון את הכסף שדיבר פה, חסר לו ו. חסר ו, לפי שאמר הרבה, ואפילו מעט לא עשה, שנתן לו שקלים גדולים של קנטרים, שנאמר עובר לסוחר שהם מתקבלים בשקל בכל מקום, ויש מקום ששקלים גדולים שהם קנטרים. אני חושב שמתאים מהגמרא בבקם. הגמרא בבקם הצדיק זין אומרת שאברהם אבינו חידש את הכסף. עד אז זה היה שקלים, לפי משקל. המילה כסף, סילבר ומאני, זה בגלל שבהתחלה היו עושים עסקות על ידי כבשים. זה לא נוח עם כבשים ללכת למכולת לקנות, לא שייך. עברו לכסף. איך היה כסף? עושים לפי משקל, שקלים. ואברהם לימד אותם לעשות חותמת, אז לא אומרים מטבע, וזה נהיה מטבע. מה זה מטבע? תבוא על זה את הסכום, כמה זה שוקל וכמה זה שווה. ואברהם אבינו גם עשה על זה צורה, או כתב, צד אחד בחור ובחורה, ובצד שני זקן וזקנה. אז לקח כסף שעובר לסוחר. מטבע שמקובלת כבר, לא רק משקל, אלא וישקול אברהם את הכסף מצד השקל, מצד השקילה, אבל אתה מוצא באבות העולם אינסוף על מה שנצטרו על קבורת ארץ ישראל. ארץ 400 שקל כסף, בורא 400 קנטרים של כסף נתן בקבורה, אז מכאן למדנו שארץ ישראל שווה הרבה כסף. אפילו שזה לא שווה ככה, אבל ארץ ישראל שווה. זה מייקר את הארץ בזה שאנחנו היינו מוכנים לשלם הרבה כסף בעבורה. עד היום אנחנו קונים דירות בירושלים מערבים בסכומי עתק הייתה שימכרו לנו. וזה מה שהקדוש ברוך הוא עשה לנו את הסמל הזה לדורות, שזה כמו שארץ ישראל נקנית מייסורים, גם נקנית בהרבה כסף. שדות בכסף הקנו, שתלמידי הגר"א מצטטים את הפסוק הזה. אבל פה זה גם כן ככה. פיגעו לי בעפרון, שימכור אסורנו אומר, ושלא נאה לאיש נכבד במקום אחוזתו, כמו שנבות לא רצה למכור את נחלת אבותיו. אומר, לא אדוני, אין צור שהפגיעו בראשי העם הנעדים שמעין את התלך נערה שבור.
לא מתאים שתבוא בשדה של זר, אני אקרא לך גם את השדה, אבל בפשטות הוא מצא הרבה כסף. לכן, הרמב"ם פה עומד כאן, שדה עפרון אשר במכפלה, הנה הוא שם מקום, אומר, עפרון בימי השדה מכר להכל, על דעתו שאין שם קבר, לא ידע שהיה קבר. אברהם לא ביקש למכור רק את המערה שבקצה השדה, וישאר השדה לעפרון. הוא אמר לו דרך מוסר או מרמה, שייתן לו השדה והמערה שבו, כי לא ייתכן אדם לבד כבור, שתהיה לו רק המערה לאחוזת קבר ושדה יהיה לאחר. אברהם שמח בכך וקנה הכל בדמים שהזכיר לו. יתם מרץ 400 שקל כסף. הדעתו כאילו ששווה כאן, אולי רוצה לומר שהיו דמיה קצובים כן במקום ההוא, כך מנהג ברוב הארצות להיות מחיר שדה קצוב לפי מידתו. ובדברי רבותינו, עפרון קצב דמים ברצונו ביוקר גדול. אברהם בן נדיבת ליבו שמע ועשה כרצונו והגדיל על דרך הפשט ארץ 400 שקל כסף שקנה אותה בכך עפרון או אבותיי הקלמונים. איפה מה זה ארץ של 400 שקל כסף? זה המחיר של השדה, או שהוא אומר שכך הוא קנה אותה, שכך קנו אבותיו את השדה. כל פנים, הוא אמר שזה השדה כך שווה. אני חושב שזה, כמו שתלמידי הגר"א, שזה בא ללמד אותנו את העניין הזה של כשארץ ישראל צריך לקנות גם בכסף רב, שזה בחזרה שלנו, כן. עובר לסוחר, ויקם שדה עפרון אשר במכפלה, אשר לפני ממרא השדה והמערה שבו בכל העץ אשר בשדה, אשר בכל גבולו סביב לאברהם למקנה לידי מלאכת בכל באר שער עירו. ואחרי כן קבע אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה, על פני ממרא חברון בארץ כנען. ויקם השדה והמערה אשר בא לאברהם אחוזת קבר בן מלאכת. צריך להבין פה את הפסוק. בי"ז כתוב, ויקם זה עפרון אשר במכפלה, אשר לפני ממרא השדה, ומה אשר בכל העץ אשר בשדה, אשר בכל גבולו סביב, לאברהם למקנה. אחר כך כתוב עוד פעם, ויקם השדה והמערה, אשר בא לאברהם אחוזת קבר בן מלאכת. לא מובן לי, למה צריך את זה פעמיים? אז רש"י אומר כאן, פה, זה מובן, אז כנראה זה פעמה, יש שתי בחינות. קודם כל, ויקם השדה עפרון, אומר רש"י, תקומה הייתה לו, שיצא מיד אדיוט יד מלך, פשוטו של מקרא, ויקם השדה אומר רש"י, שבאו חזרה למקנה, שפשוט יד שלו, אבל אז קשה באמת למה פעמיים. לכן אני חושב שיש כאן שתי בחינות. קודם כל, עצם הדבר שזה עבר בעלות, זה כבר, יש משפעה, כמו שאלישע נתן לגחזי את המקל שלו, שיחיה מתים. הקשר של צדיק למקום, זה כבר משפיע על המקום. אז לכן, ויקם שדה עפרון אשר במכפלה, תקומה הייתה לו, עצם הדבר שהוא קנה. אשר לפני ממרא, מכפלה אשר לפני ממרא, זה נכנס פה דבר חדש. לפני ממרא, קודם היה רק מערת המכפלה, מה זה ממרא פתאום נכנס פה? למה נכנס כאן ממרא? ממרא. אולי בגלל שהקדוש ברוך הוא נתגלה בלעני ממרא, אז בא להגיד לנו שזה קשור כאן, הקשר הרוחני למקום, כמו שהקדוש ברוך הוא נתגלה לאברהם אבינו וגילה לצוד לדעת יצחק. בלעני ממרא, אז אולי פה מדגישים שגם השדה היה קרוב לממרא, שיש שייכות.
כסף, והיה כזה אפרון בכסף, בשטר ובעידים ובחזקה, הכל. אברהם אמינו קנה בכל הקניינים שלא יהיה שום ספק. ורשם בשטר הכל. מערה אשר בו וכל העץ אשר בשדה, כדי שלא יכול אחר כך לטעון עפרון שזה מחר, זה לא מחר, בכל גבולו סביב. אברהם למקנה, לעיני בני חת בכל באי שרירו, כולם ראו את זה וכולם הסכימו על זה. בסוף, שעשה לו שטר וחתנו בני חת את השטר, ככה המדרש אומר שכתב אברהם שלא יהיו בניו יורשים יבוס, אבל הוא חתם להם גם שלא יהיו בניו יורשים יבוס. זה מה שקרה אצל דוד המלך, שם עד שהם עברו על, קודם על ההבטחה, לכן היה צריך שם ביבוס לקבל את ההסכמה האמיתית משמיים כנראה לרבוש את ירושלים. חפזת קבר. אחרי כן קבר אברהם, אחרי שזה נהיה שלו, קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה. פה כבר אנחנו מדגישים גם את שדה המכפלה, לא רק מערת המכפלה, שדה המכפלה, פני ממרא, היא חברון בארץ כנען. עכשיו, כיוון ששרה כבר נקברה כאן, אז המקום נהיה קדוש. והיה קם השדה במערה, התקומה הייתה לו, כמו שאמרנו קודם, ויש כאן תקומה חדשה, והיה קם השדה במערה שבו לאברהם לאחוזת קבר. כיוון שזה נהיה כבר אחוזת קבר של אברהם אבינו, קודם הבעלות השפיעה על המקום, על גושת המקום. עכשיו תוספת קדושה, שכבר יש כאן צדיקה נקברה כבר, זו תוספת קדושה, כי כאן זה כבר אחוזת קבר של משפחת אברהם אבינו, זו תוספת קדושה. אחרת אני לא מבינה מה כתוב עוד פעם ביקם. נראה אם מישהו עומד על זה. אני חושב שהפירוש שאמרנו זה הכרחי כאן. למה צריך עוד פעם בעיה כאן? מה אתה אומר כאלה? ויתן לי, אור החיים הקדוש שם להם למילה ויתן לי, לא ימכור לי, אלא ויתן לי. למה? בכדי כלומר לשון מתנה, הגם שנתן לנו דמים, כאומרו כסף מלא, גם בכדי כלומר בתוככם, הנה נתחקר מאברהם לקנות המערה בסדר של אחר ובורדיות, שרזן אמרו שעפרון במערה לא ראה יותר מה שחושך. שלא יבוא אחר כך בטענות אם היה יודע שיקבור כאן אברהם אבינו, יקבור אדם הראשון, לא היה מוכר את זה. אז הוא אומר, תן לי את זה בתנה. מה זה? תן לי מתנה. מתנה, תן לי את זה, בתור מתנה, לא שייך להגיד שזה עונה, זה מתנה. אבל אני גם משלם. מה שאמרנו זה הכרחי. קודם, לפי רש"י שאומר רש"י, כוונת התקומה הייתה לו. היה שתי פעולות. קודם כל, שזה נהיה בבעלותו של אברהם. אחר כך, כשנקברה כאן שרה, זה עלה עוד דרגה.
אחרת. יש שני קניינים. קניין כסף, עוד אפשר לערער על זה. אבל אחרי שניתן רשות כבר לבורקה, אז עכשיו זה כבר מוחלט יודע, אולי אפשר כך לומר. ויקם השדה והמערה פעם שנייה, מה שאמרנו כאן, אחרי שהוא קבר את האור, אז זה כבר נהיה שלא הולך לחלוטין. ויקם השני, זאת אומרת, זה עוד יותר חיזוק כזה, בגלל שכבר, הוא קנה את זה כבר בפועל, בזה שקבר שם את שרה. חזקה, יש כאן חזקה שכבר הוא קנה את זה, אז... עוד תוספת קניין. קודם קניין היה בכסף, אחר כך.